שלום חברים, שלום חברים, כאן אליה, והיום אנחנו מזמנים את האנדר דרגון. בשביל זה חייב לשים את הדברים האלה כאן, כאן וכאן, והנה זה מתחיל. קשקוש, אתה יודע שאני צריכה ללכת יפה שלי, ממי? כן. אלי, נו, יאללה כבר. רק תתני לאחרים לראות את האנדר דרגון. עוד רגע אתם תראו אותו. סוף אחת, הנה האנדר דרגון חזר אלינו. וככה מזמנים בעצם את האנדר דרגון. ואתם יכולים להרוג אותו שוב אם אתם רוצים. הוא נהנה. אתם לא... נחמד מאוד. זה, כן. את לא מבינה איזה חדר נחמד, תקלי את החדר. כן, הוא אכל. תקלי את זה, יש שם מזגן גם. יש שם מזגן. וואו, תראו איזה יופי זה לזמן את האנדר דרגון. עכשיו אתם יכולים להכות אותו בלי הפסקה, הנה. איזה גדול הוא באמת. כן. וזהו, זה הכל היום, יאללה ביי. אמא שמה לי נפטליקס, זה. ותספרו לעוד סרטון ממנו. יאללה. עכשיו בוא נשים את הכדור. ניקח את הכדור.